33 חדרי שינה, שתי מעליות, מנהרה תת-קרקעית ושטח של כמעט 60 דונם. הבית היקר ביותר בארצות הברית מוצע למכירה ב-195 מיליון דולר. מוקדם יותר שוחחנו עם המומחה לבתי יוקרה כאן בישראל, יגאל רודה, שלום. כן, עמית, שלום, ערב טוב. נו, קונה? תשמע, זה אחד הבתים הכי יפים בעולם. זה כמו לקנות את כל יערות הכרמל, או לחילופין, רחוב שלם בסביון. ספר לנו קצת על הנכס. תשמע, זה נכס לפי מה שאני ראיתי ולפי מה שקראתי עליו, זה אחד הנכסים, אני מגדיר את זה כיוניק בכל העולם. זה כן. נכס, גם וויליאם, זכרונו לברכה, זה איש עם חזון, והוא לא סתם בנה כזה דבר. 33 חדרים, שני קוטג'ים שצמודים לים, כמעט 6,000 מטר בנוי, זה נכס שהוא אחד הנכסים, לדעתי, המיוחדים מאוד במדינת ארצות הברית, והכי חשוב, שאנשים עשירים בונים על סמל סטטוס, ולנכס כן. הזה אין תחרות. כן, תגיד, הסכום הזה אבל ריאלי? לנכסים מהסוג הזה אין מחיר. אין להם מחיר, זה נכסים שעל 5 אצבעות, אפשר לבחור מי יכול לקנות את הבית הזה, אבל צריך סבלנות. בין שנה לשנתיים, בסוף יבוא קונה, ואם יש סבלנות, בסוף מקבלים את המחיר. למה? כי זה נכס שאי אפשר להשוות אותו לנכס אחר. זה מיוחד במינו. ויבוא האדם שירצה, בינגו, ייקח את זה. אבל בכל זאת יש תג מחיר של 195 מיליון דולר, אתה מכיר את השוק הזה לא רע, מדובר ברמת מחירים סבירה בארצות הברית לבית מהסוג הזה? זה רמת מחירים מעל הממוצע בארצות הברית, כן. לא נהוג למכור נכסים במספרים האלה, אבל יחד עם זאת, אל תשכח שנכס בקנה מידה כזה, שהוא 65 דונם, כמעט 6,000 מטר בנוי, עם גשר ועם עוד שני קוטג'ים, יחידה לאורחים, 33 חדרים, איך שלא תסתכל, זה נכס שהוא באמת מיוחד במינו. כן. ואנשים עשירים מאוד אוהבים את הקפריזה. אז בואו באמת ננסה לסרטט מי הקהל שמכוונים אליו לדעתך, אולי כוכבי הוליווד, כוכבים מוזיקליים? זה לדעתי קהל מאוד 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 מצומצם, זה מי שיקנה את הבית הזה, זה חלק קטן מההון העצמי שלו. אנשים שקונים נכס כזה, זה לא כל ההון העצמי שלהם, זה אנשים מאוד מאוד מפורסמים שרוצים שואו אוף ומחפשים סמל סטטוס. אני יכול להגיד לך שגם החבר'ה מסין, מתחילים לקנות בתים בקנה מידה כזה, יש שם אנשים מאוד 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 עשירים, יש שם אנשים שיש להם הרבה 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 כסף שיכולים לקנות אפילו שני בתים כאלה במחי יד. כן, רציתי להגיד בקרוב אצלנו, אבל לא נראה לי שאפילו ברחוק אצלנו, אמת. אצלנו יש דברים קצת יותר צנועים, אבל מה, גם הסמל סטטוס זה אחד הדברים שקובעים במדינת ישראל. יגאל רודה, המון תודה על השיחה הזאת. ביי ביי.